אז בואו נדבר רגע על עוזרים דיגיטליים. כולנו מכירים אותם, כן? אבל מה השלב הבא? לאן כל האינטראקציה הזאת עם טכנולוגיה הולכת? היום אנחנו נסתכל על חזון די חדש, שהמטרה שלו היא להפוך את העוזרים האלה להרבה יותר אנושיים. וזו שאלה שבואו נודה כולנו שואלים את עצמנו, לא? למה הם עדיין מרגישים כל כך מנותקים? אנחנו מדברים עם הטלפון, אחר כך עם הרמקול החכם, אחר כך עם המחשב, וכל שיחה מתחילה מחדש, מאפס. כל מכשיר הוא מין אי בודד כזה, ואין שום תחושה של המשכיות, של אישיות אמיתית שמדברת איתנו. אוקיי, אז מה שבאמת מדהים פה, זה שכל החלקים של הפאזל הם כבר קיימים. תחשבו על זה. יש לנו את המוח, נכון? כל המודלי שפה הגדולים האלה, הם יודעים לנהל שיחה. יש לנו את הקול, עם טכנולוגיות מטורפות שיכולות לחקות קול אנושי כמעט אחד לאחד. ויש לנו את הפנים, עם גרפיקה פוטו-ריאליסטית שיכולה ליצור דמויות שנראות אמיתיות לגמרי. הבעיה, כל החלקים האלה מפוזרים, הם לא מחוברים. ופה בדיוק אנחנו מגיעים לצוואר הבקבוק. לחבר את כל החלקים האלה זה דבר אחד, אבל לגרום לדמות דיגיטלית לזוז, להרגיש חיה, עם תנועות גוף ומחוות טבעיות, זה האתגר הגדול האחרון, זה החלק החסר בפאזל. ומה התוצאה של כל זה? ובכן, את התוצאה אנחנו מכירים היטב. מקבלים אבטרים שנראים קצת חסרי נשמה. כאלה שתקועים עם אותן 2-3 אנימציות שחוזרות על עצמן בלופ, או שזה פשוט בוט טקסטואלי. חסר שם את הניצוץ הזה, את הספונטניות שיש באינטראקציה אנושית אמיתית. טוב, אז הבנו את הבעיה, עכשיו בואו נדבר על הפתרון, על החזון, וזה חזון ממש מרתק. דמיינו לרגע עולם שבו יש לנו עוזר אישי אחד שמלווה אותנו באמת, לאורך כל היום, על כל מכשיר אפשרי. בואו נראה איך יום כזה נראה, נגיד עם עוזרת בשם אימי. קמים בבוקר, ואימי מופיעה על המראה החכמה. נוסעים לעבודה, ואופ, היא קופצת למסך ברכב. מגיעים למשרד, היא כבר מחכה על המחשב עם המשימות שלנו. יוצאים להפסקת צהריים, היא על הטלפון. הולכים לקניות בערב, היא על הקיוסק בסופר. ובלילה, היא בטלוויזיה. זו אותה אימי, אותה שיחה, פשוט בכל מקום. וזה כל הקסם פה. זו לא חבורה של עוזרים שונים. זו אישיות אחת, עם זיכרון אחד רציף. מה שאמרתם לה בבוקר, היא זוכרת בצהריים. העדפות נשמרות ועוברות ממכשיר למכשיר. נוצרת פה מערכת יחסים אמיתית, עקבית, כזו שמתפתחת עם הזמן. אז איך מגשימים חזון כזה? כאן בדיוק נכנסת לתמונה הפלטפורמה בשם openhuman.ai, והמטרה שלה היא בדיוק זו, להפוך את כל הסיפור הזה למציאות. תחשבו על זה כמו על חנות אפליקציות, אבל במקום להוריד אפליקציות, מורידים וקונים בני אדם דיגיטליים. לכל אחד יש את האישיות שלו, את המראה הייחודי שלו, את ההתנהגות שלו. רעיון פשוט, אבל די גאוני. אז כל האקוסיסטם הזה עומד על 3 רגליים. בצד אחד יש את היוצרים, האנשים שבונים את הדמויות הדיגיטליות, באמצע יש את הפלטפורמה, שזה בעצם המנוע שמאפשר לכל זה לקרות. ובצד השני יש את המשתמשים, שנהנים מהחוויה הזאת של עוזר אחד בכל מקום. אוקיי, בואו נתחיל עם החלק הראשון, עם היוצרים, כי כאן בעצם נפתחת כלכלה חדשה לגמרי. הפלטפורמה הזאת היא כמו הזדמנות מדהימה, לאמנים, למפתחים, למעצבים, פשוט לבנות את היצירות הדיגיטליות שלהם ולמכור אותם לכל העולם. אז מה יוצר כזה בעצם צריך לספק? אפשר לחשוב על זה ב3 חלקים. קודם כל, האישיות, זה המוח. היוצר מחבר את הדמות למודל שפה, נותן לה ידע ואינטליגנציה. אחר כך, המראה, זה הגוף. המודל התלת-ממדי, הפנים, הטקסטורות, והדבר אולי הכי חשוב, ההתנהגות. איך הדמות הזאת מגיבה, איך היא מרגישה, איך היא מבינה את ההקשר, זה בעצם הלב והנשמה שלה. עכשיו, כדי שזה לא יהיה משהו רק לאולפנים גדולים, OpenHuman נותנת ליוצרים חבילת כלים מקצועית שלמה בחינם. וזה משנה את כללי המשחק. זה מוריד את חסם הכניסה על הרצפה, ומאפשר בעצם לכל אחד עם רעיון טוב ליצור דמות דיגיטלית באיכות מדהימה. אוקיי, ומה לגבי הכסף? זה כנראה החלק הכי אטרקטיבי ליוצרים. המודל פה הוא מאוד פשוט ומוכר, ממש כמו בחנויות האפליקציות. 70% מההכנסות הולכות ישירות ליוצר. זה תמריץ כלכלי אדיר ליצור דמויות באמת איכותיות ומושקעות. טוב, דיברנו על היוצרים. בואו נרים רגע את מכסה המנוע ונסתכל על החלק השני במערכת, הפלטפורמה עצמה. כי בסוף, OpenHuman.ai היא המנוע שמפעיל את כל האופרציה המורכבת הזאת. אז מה הפלטפורמה בעצם עושה? יש לה 4 תפקידים מרכזיים.
קודם כל, היא השוק עצמו, המקום שבו מגלים וקונים את הדמויות. דבר שני, וזה קריטי, היא מספקת את מנוע סינתזת התנועה שמפיח בהן חיים. דבר שלישי, היא אחראית על סינכרון ההקשר שנותן את הזיכרון הרציף, ולבסוף היא נותנת את כל הכלים למפתחים כדי שהדמויות האלה יוכלו לרוץ פשוט על כל מכשיר. זה הפתרון לצוואר הבקבוק האחרון שדיברנו עליו בהתחלה. מנוע סינתזת התנועה. זה הדבר שלוקח טקסט, אודיו ורגש, ומייצר מהם בזמן אמת בפחות מ-50 מילי שניות תנועות גוף ומחוות טבעיות. זה מה שהופך את הדמויות האלה מאבטרים קפואים לישויות שמרגישות חיות. והנה הרכיב השני שהוא פשוט Game Changer, מערכת סינכרון ההקשר. זה הדבק שמחבר הכל. זו המערכת שגורמת לאימי לזכור בטלוויזיה בערב את השיחה שהייתה איתה על המראה בבוקר. והכל קורה כמעט מיידית, מסתנכרן בין כל המכשירים בפחות מעשירית השנייה. וכשהם אומרים בכל מקום, הם מתכוונים לזה. זה לא סתם סלוגן. התמיכה כאן היא פשוט מטורפת. ממחשבים שולחניים, דרך כל סוגי המובייל, דפדפנים, מכשירי IoT כמו מראות ומקררים, מערכות ברכב, ואפילו קיוסקים ציבוריים בקניונים מוסדות תעופה. הרעיון הוא באמת להיות בכל נקודה בחיים שלנו. הטבלה הזאת מראה מצוין איפה OpenHuman יושבת בנוף התחרותי. יש פלטפורמות שמתמחות בצ'אט, יש כלים שמתמחים ביצירת מודלים תלת-ממדיים, אבל אף אחת לא מחברת את כל הנקודות. OpenHuman היא היחידה שמציעה את כל החבילה. השוק, התלת-ממד, המוח, סינכרון ההקשר בין מכשירים, והכי חשוב אולי, מודל המוניטיזציה ליוצרים. זה מה שמייחד אותה. אני רוצה לסיים עם הציטוט הזה, כי הוא באמת גורם לחשוב. בעוד 10 שנים, אנשים לא יתקשרו עם אפליקציות, הם יתקשרו עם ישויות. אם החזון הזה באמת יתגשם, אנחנו מסתכלים פה על שינוי פרדיגמה. במקום לפתוח עשרות אפליקציות, אולי פשוט ננהל שיחה עם ישות אחת שמלווה אותנו לכל מקום. מה זה אומר על העתיד של האינטראקציה האנושית דיגיטלית? זו שאלה פתוחה ומרתקת.